דירה מתקדמות בשיא המרץ, ודניאל יוצא לפגוש את יועצת הצבע. יחד הם יחליטו אילו גוונים יעניקו לבית את האווירה המושלמת. אז ככה לובה, אני בארלוזורוב, דירה תל אביבית טיפוסית. הסגנון שאני רוצה לתת שם זה סגנון אורבני תל אביבי. עכשיו, יש לי קיר בסלון מאוד מאוד גדול, שהייתי שמח לפנק אותו באיזשהו אפקט שרואים אותו מכל חלל הבית. אני אראה לך איזשהו אפקט שאני חושבת שהוא מאוד מתחבר לסגנון האורבני הזה שאתה מדבר עליו. האפקט שאני מדברת עליו הוא נקרא שברי זכוכית. אתה רואה כבר את הנצנוץ העדין. אפשר לראות איך זה הולך להיראות. אנחנו ניקח צבע בגוון אפור, צבע שהוא גמיש, הוא ייתן לנו שכבה מאוד עבה. עכשיו, כשהצבע עדיין רטוב, כן. תזרוק על זה נעל את השווי זכוכית. אה, ממש ככה מפזרים על הצבע? על הצבע הרטוב. וזה כבר נתפס בתוך הצבע הרטוב. זה נדבק אליו. הפיזור שלנו הוא לא אחיד, אתה גם שופך המון. אתה רוצה לראות מה יצא לנו? כן. הכל נדבק, ותסתכל איזה קיר יפה. זאת אומרת שעם הזכוכיות אני ממש יכול לייצר אפקטים, גם אחיד לגמרי, אני יכול לייצר עננות עדינה. בעזרת מכשיר התזה אתה יכול לשלוט ברמת הפיזור של השברי זכוכית על הקיר, אתה יכול להטיז יותר, אתה יכול להטיז פחות. אם גם לכם יש טיפים לצביעת הבית, היכנסו למאקו וקבלו מתנה. ייעוץ בגוונים, מתנת בית טמבור. תראו מה שצבע יכול לעשות.